Ruhepause haben, einmal eine Schlafstunde. איבדתי את החברים הכי טובים שלי שם. הם נלחמו בגבורה כמו שגולני יודעים. בחוץ חזרו לשגרה, בתי קפה פתוחים. אבל אצלי היה עדיין את הריח של אבק השרפה. משהו בי נסדק. כל מה שרציתי זה לעוף מפה. קניתי one way ticket למקום הכי רחוק שאני מכיר. ארגנטינה 1973. עבדתי עם השגרירות וקצת עם המוסד. עם המשכורות שקיבלתי בדולרים חייתי כמו מלך, בלי דאגות, בלי לדפוק חשבון לאף אחד. כן. חוץ מחשבון אחד ארוך שבאנו לסגור בארגנטינה. ההבדל בין סיאסטה לשלאפשטונדה הוא שסיאסטה מתחילה באחת בצהריים, שלאפשטונדה בשתיים. אם אתה רוצה לפגוש גרמני בארגנטינה, תגיע בין 1 ל-2. כשהארגנטינאי כבר ישב, הגרמני כבר מטושטש. באותה תקופה תעשיית הקולנוע פרחה. שפילברג, סקורסזה, קובריק. כולם רצו למכור לנו סיפור. גם אני רציתי. נרשמתי ללימודי קולנוע באוניברסיטת אריאל. למדתי קולנוע דוקומנטרי 3 שנים. הייתי לא רע בכלל. בפרויקט הגמר ליוויתי את אביטל שרנסקי. היא הייתה בשיא המאבק לשחרר את בעלה נתן, אסיר ציון, שישב בכלא הסובייטי. תיעדתי אישה קטנה, עם רעל בעיניים, שהצליחה לסובב על האצבע הקטנה את הדוב הרוסי הגדול, ובלי לשים לב, סובבה גם אצלי משהו. היינו שורפים לילות עם האחים פיאמנטה, 2 נגנים מכוננים ישראלים שחיו בקווינס. אז כבר היו להם כיפות בוכריות ענקיות. זה לא הפריע לי כל עוד הם ניגנו כמו הנדריקס. יום אחד אבי, האח הצעיר, סיפר לי על הרבי שלו מברוקלין. הציע לי לבוא לראות אותו. לא התלהבתי, מה לי ולרבי. ההורים שלי עלו מבולגריה ישר ליפו, ושם נולדתי. הילדות שלי הייתה מלאה בשמחת חיים בולגרית, כדורגל, ים, קלפים והרבה מוזיקה. יהדות לא הייתה. אבי התעקש ואמר שהרבי זו דמות שכדאי לי לראות, אפילו ברמה הקולנועית. נסענו בסאבווי, אני, האחים פיאמנטה והכלב. בלב שכונת פשע, על פינת רחוב קינגסטון, בתוך בניין משולש שנקרא 770, בית המדרש של הרבי. קשרתי את הכלב בחוץ ונכנסתי. עמדנו בתוך בית כנסת קטן עם עוד כמה עשרות חסידים. אחרי כמה דקות נפתחה הדלת והרבי הופיע. התבוננתי בו צועד למקום שלו, בן 75 בערך, עם בגדים שחורים. ואז הוא סובב את הראש והעיניים שלנו נפגשו. אני לא אשכח את העיניים האלה. זוג עיניים כחולות שחדרו לי עמוק לתוך הנשמה. הכל היה שקט. הזמן קפא. הרגשתי שהוא קורא את פתוח. זה היה מבט רציני ורך. מבט של מנהיג ואבא בו זמנית. היה לי ברור שהוא רואה אותי ומבין אותי. הרגשתי שחוויתי משהו מעולם אחר. הרגשתי שחזרתי הביתה. כשהודעתי להורים שלי שהתחלתי לחזור בתשובה, הם הודיעו לי בתגובה שהם באים לקחת אותי. הם חשבו שאני בפוסט-טראומה. שאלתי את הרבי מה לעשות. הוא אמר לי להגיד להם שחזרתי לחיק אבותיי, לאברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, למעמד מתן תורה וליציאת מצרים. הרב מוטיגל שימש כשליחו של הרבי מלובביץ' לעיר רמת גן במשך 33 שנים. בגיל 62, לאחר מאבק בסרטן, הוא נפטר. השאיר אחריו אישה ו10 ילדים, 100 תלמידים ועשרות משפחות שקירב ליהדות. קיבל מהרבי ברכה מיוחדת. אתה תזכה להיות בפסגת הפצת היהדות ובמיוחד חסידות.